פרחים צהובים. כתבה ריקי זקן. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאימא ולאחי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. סבתא שמעה, גם סבא שמע, אמא סיפרה בשמחה שכתבתי פרחים לכל המשפחה. וביקשו הם, אם אפשר, שאכתוב גם להם פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאמא ולאחי, לסבי וסבתי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. שרה, חברתי שמעה, אמא בגן סיפרה שכתבתי פרחים לכל המשפחה. ושרה ביקשה שאכתוב גם לה, אם אפשר, פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאמא ולאחי, לסבי וסבתי ולשרה חברתי. שרה אוהבת אותי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים.